עשינו פרויקט מרתק לאחרונה. אני לא יכול לחשוף את הלקוח, אבל אחת המדינות ביקשה שאנחנו נבחן האם הם מכינים נכון את הילדים שלהם לחינוך הטכנולוגי. הלכנו לבחון את מערכת החינוך הקיימת שלהם. ראינו מערכת חינוך שנראית בדיוק כמו שאני למדתי בה, ובדיוק כמו שההורים שלי מספרים שהם למדו בה, וכמו שסבתא סיפרה. ודומה לרוב הזמן למה שמאיה לומדת בכיתה. עומד מורה עם לוח וגיר ומכתיב ומקריא, אבל מעט מאוד קשר לחיים שהם חווים רגע אחרי בית ספר. ונסעתי לתערוכת בית. תערוכת בית, אגב, המלצה גדולה בבקשת הלקוח הזאת, תערוכת בית שבלונדון ובאבו דאבי ובכמה מקומות בעולם, ונסה להציג איך עולם החינוך יכול להיראות. אז בתערוכת בית מכשירים לדוגמה ילדים לתקשר עם רובוטים. כי אומרים, כנראה מאיה, במציאות שלך, עוד כמה שנים, חלק מהאנשים שתעבדי איתם, או חלק מהאנשים שיבצעו משימות לידך, יהיו רובוטים. כנראה שזה כישורים שונים. מלמדים את מה שהרגע אורן דיבר עליו, שמיינקראפט זה בעצם פלטפורמה למידה. אני דיברתי עם גל, גל אגב מפקפק במסר על מיינקראפט טכנולוגיית למידה, אבל גל היה חוזר הביתה מבית ספר, והייתי רואה, לאחר שהוא די משתעמם בלימודים שלו, הוא הולך לשעות עם חברים, וכמו שאורן סיפר, יושב עם חברים והם בונים ערים חדשות. הם בונים משחקים שלמים, הם בונים פלוטים, הם רצים ויוצרים. ואני כל הזמן, הייתה לי תחושה בהתחלה, גל, אתה מבזבז שעות. כמה אתה מתעסק עם הבלוקים האלה? ואז הגעתי לכנס ב' וראיתי את הדבר הבא. בכנס ב', מי שיושב כאן הם מורים בריטים, שיושבים להקשיב למפתחי מייקרוסופט, איך אפשר ללמוד באמצעות מיינקראפט. מיינקראפט זה עולם שבנוי מקוביות קטנות, מבילדינג בלוקס. איך אתה על הקוביות יכול שהקובייה יהיה לה תכונות כימיות שונות? יכול להיות שיהיה לה תכונות של חומר. איך אתה לומד פיזיקה מזה, מהתכונות של הקובייה? איך אתה לומד ממיינקראפט אולי לייצר ערים קדומות או סיפורים קדומים? הם לומדים גיאוגרפיה והיסטוריה וכימיה ופיזיקה, הכל על הפלטפורמה. ואז הבנתי שחלק מהמשימות שגל מתעסק בהם אחר הצהריים, הן משימות מאוד מורכבות, מאוד שונות מחוויית החינוך שלו. ראיתי דבר נוסף. מה היית זוכרת הפעם הראשונה שראית מדפסת לת מימד? אני זוכרת, זה היה מלחיב מאוד. למרות שאנחנו כן רגילים לדור הזה של הכל נדע לספק, זה היה מאוד מאוד מלחיב לראות את המדפסת. זה היה מאוד מלחיב לראות בפעם הראשונה שהם בונים רובוטים ומתכנתים אותם. בפעם הראשונה שהם מצליחים להבין שהם יכולים להפוך את העולם שלהם לעולם תלת מימד, שהם יכולים להציג אותו ופתאום לבצע אינטראקציה. עכשיו, לנו הרבה פעמים בביקורת זה נראה, רגע, מה, חלק מהחברים שלהם זה חברים מדומיינים בעולם וירטואלי, אבל הם קיימים אינטראקציה שכבר לא בהכרח מוגבלת למרחב שאנחנו הכרנו. מאיה, אז מה את חושבת? איך צריך להכין אותך לחינוך הבא שלך? מורה, לוח וגיר? או משהו קצת שונה? משהו קצת שונה. אני חושבת שהתקשורת שלנו תהיה עם רובוטים, עם מחשבים, למידה יותר עצמית, יותר, יש לך את התוכנה וממנה אתה לומד. אני גם יודעת שזה הרבה יותר ילהיב אותנו. פחות מעניין אותנו לשמוע את המורה שלנו, עומד שעתיים ומסביר לנו למה הדבר הוא ככה ולמה לא אחרת. נראה לי יותר יעניין אותנו לחוות חוויה של משחק, של עולם וירטואלי שאנחנו לא מכירים כרגע ואנחנו נכיר עוד כמה שנים, שנכיר בחינוך החדש שלנו. אני זוכר את הפעם הראשונה שאני למדתי בשיעורי, אל תצחקו עליי, עד היום אין לי מושג איפה הלבלב יושב בגוף ומה התפקיד שלו. אני יודע מאוד בצורה עמומה על חלק מעברי הגוף שעברנו עליהם בשיעורי ביולוגיה, אבל בינינו לא ממש למדנו אותם ולא ראינו אותם. עד שבפעם הראשונה אתה רואה איך מלמדים היום ילדים ביולוגיה. ילד יושב עם משקפיים, משקפי, מה? משקפי VR, ורואה בעצם דמות שהיא דמות כמו הולוגרמה מלאה של הגוף. הוא יכול לטייל בכל חלקי הגוף, הוא יכול לבחון אותם, הוא יכול להיכנס באיבר עצמו, לראות את החיבור שלו, הוא יכול לעשות סימולציות של אירועים בגוף ולראות אותם, וכל זה בחוויה. ראיתי ילדים לומדים ביולוגיה בצורה הזאת. ראיתי ילדים לומדים בתצורה הזאת, בפעם הראשונה מכניקה, מבינים מנוע. אני חייב לומר, גמרנו את בית ספר, הרבה מהדברים האלה לא התנסינו. טכנולוגיה נראית אחרת. אני ראיתי בעצמי גם, הייתי בסוג של תערוכה, וראיתי איך את השיטה הזאת של לימוד ביולוגי לכאורה,
בנושא קצת אחר, במסגרת קצת אחרת, אבל ראיתי את זה, וזה היה כל כך שונה ממה שלמדתי עד היום. מרק דיבור על המערכות, ואולי תמונה אחת שלהם בוויקיפדיה, ראיתי איך אני נמצאת בתוך גוף האדם. נלחמת עם מחלות ומבינה איפה נמצא כל איבר. זה הרגשתי שאני קולטת את זה הרבה יותר מהר, וזה לא רק תיאורטי, שזה מעשי, איך זה נראה.